שלום, כאן אורי לבאב מאתר גאדג'טי, אנחנו נמצאים בתערוכת MWC 2016. אנחנו נמצאים כאן בביתן של LG, ומסתכלים על הסדרה החדשה של מכשירי הביניים שלה, LG X, ובמקרה עכשיו יש לנו פה את LG X Cam, מכשיר מאוד ייחודי, שמה שמיוחד בו, כמו שאתם יכולים להבין מהשם שלו, זה בעצם המצלמות שמגיעות במכשיר. תחילה יש לנו מצלמה קדמית, בעלת חיישן של 8 מגה פיקסל, מצלמה מעולה לסלפי, שיכולה באמת להוציא תוצאות מעולות. מה שיותר מעניין זה דווקא מה שקורה בגב המכשיר. כמו שאתם יכולים לראות, יש פה מערך צילום כפול, יש פה שתי מצלמות, מצלמה אחת בעלת חיישן של 13 מגה פיקסל, בעוד השנייה בעלת חיישן של 5 מגה פיקסל. ביחד התמונות שיוצאות מהמכשיר באמת מרשימות, יכולות ליצור זווית רחבה מאוד של צילום, מה שיכול להיות מאוד קריטי בלא מעט סיטואציות, וזה מה שבאמת מייחד את המכשיר הזה, יכולות הצילום המיוחדות שלו ומספר העדשות הלא שגרתי. מעבר לזה, המכשיר גם מאוד קל, 118 גרם בלבד, מרגיש מעולה ביד ומאוד קל לעשות אותו. מעבר לזה, המכשיר מעוצב בצורה מאוד סטנדרטית, כמו שאתם יכולים לראות, מכשיר מאוד רגיל. עד כאן, אני הייתי אורי לבאב מאתר גאדג'טי, בתערוכת MWC 2016.